נהרג נירי חיילי צה"ל ושוטרי מג"ב במהלך הפגנה אלימה שהתקיימה בכפר נעלין. בשורות מעודדות, שיעור האבטלה ברבעון הראשון של 2008 ירד. את אותם תקנונים, ואין בהם שום גזענות, שאומרים לא ביישוב שלנו. קוראים לי גוון רוזן, אני אחות מוסמכת עובדת במיון סורוקה, גרה בבאר שבע, אני במקור מהצפון. אני מרוצה מהעבודה במיון, אני אוהבת הדינמיקה במיון, לזוז כל הזמן, ללמוד, לעזור לאנשים, לעמוד במצבי לחץ, להסתדר עם האומס, כל זה זה משהו שאני רוצה לעשות ולהצליח בזה, וכן, אני מצליחה. בזמן אומס אתה מרגיש את החוסר, שאתה צריך עוד כוח, אתה צריך עוד גיוס, עוד סיוע, שיהיה לך במשמרת, שיהיה לך מסביב, שיעזור לך לעשות כמה דברים, להספיק לעשות את הכל, לחסות את הכל, לדאוג לזה ולזה ולזה. זה לא קל, עבודה כאח גם במיון זה לא קל בכלל. במצבי אומס אתה חייב שיהיה לך עוד אנשים מסביב שיתמכו, שיעזרו. לספק, פשוט לספק את כל הצרכים של המטופלים מסביב. לעבוד במקום שהוא כל כך דינמי, במיוחד במיון סורוקה, ולהתקל בכל כך הרבה אנשים, מגוון שונה של אנשים, מגוון רחב של אנשים, מכל המקומות, מכל המגזרים. זה, כן, זה מקום שיכול להיות שיש בו גזענות. בעצם העובדה שאני אחות, ואני פה, תפקיד שלי לטפל באנשים, לדאוג לרווחתם, לדאוג לטיפול בהם. אז גזענות לא ממש מסדר, מהסדר שלי בטיפול, אז אני לא כל כך שמה לב לזה. קודם כל, כשאני יוצאת מהמיון, במיוחד אם זה היה משמרת שהיא משמרת כאילו קשה, מאוד ועבדנו קשה במיון, אני יוצאת מהדלת של המיון, אני זורקת הכל אחורה. אני עוזבת הכל, לשבת בבית, לנוח, לנשום, לעשות דברים שאני אוהבת, להסתכל בטלוויזיה, לצאת לבלות. יום למחרת אני חוזרת למיון חדשה, רעננה, יש לי כוח לעבוד במיון, יש לי כוח לקבל אנשים, יש לי סבלנות להם. זה הכל מחדש. קוראים לי ופאא בן ברי, אני גרה בתל שבע. בת 29, וכיום אני מנהלת את אוהל מתנדבים מג'יק. זה בעיקר מה שאני עושה, ואני גם עושה השלמת תזה על מנת להמשיך במסלול הישיר בדוקטורט בנושא של תנועות חברתיות בקרב צעירים, בקרב עמים ילדיים. אני, היה ברור לי מסלול החיים שלי, ידעתי שאני רוצה ללמוד רפואה, להיות רופאה. משהו מאוד קלאסי וטריוויאלי בתוך החברה. אבל מה שקרה, שאבא שלי, שהייתי בכיתה י"ב, הוא נפטר. הסיבה הזאת היא גרמה לי, א', שאני לא רוצה עכשיו לנסוע לחו"ל ללמוד רופאה, אלא אמרתי, טוב, אני אתחיל לחפש מה אני רוצה ללמוד כאן. התחום של בריאות מאוד קרוב ללבי, וכשהתחלתי ללמוד מדעי בריאות כלליים, אני גם התנדבתי במחלקה האונקולוגית בסורוקה, התנדבות עם ילדים חולי סרטן, ובעצם שם התגלה בפניי עולם מאוד גדול, כי ראיתי הרבה מהילדים שמשפשים שם הם ילדים מהחברה הבדואית. אני החלטתי ללמוד את התואר הראשון שלי, שזה ניהול מערכות בריאות. ומה שאתגר אותי גם בתוך זה, שהרבה אמרו לי שניהול, שזה בדרך כלל אין תפקידים, את לא תמצאי עבודה, את כאישה יהיה לך מאוד קשה לנהל. אז גם סביב הנושא המגדרי עלו אצלי הרבה תהיות ושאלות, וככה הפכתי לאט לאט מאוד פעילה
אקטיביסטית פוליטית חברתית הן בתוך הקמפוס. אני כמנהלת של אוהל למתנדבים, א', זה שבארגון הזה שאני מובילה, אנחנו נותנים את הפוקוס לא רק על הצרכים של החברה ולא רק על הצרכים של אנשים בפרטים, אלא גם על היכולות והחוזקות. אנשים שלא הייתה להם אפשרות להשתלב בתוך האקדמיה והתעסוקה ואחרי תהליכים כאלה, האחוזים שלהם והשורת שלהם ללכת ולרכוש השכלה גבוהה ואחר כך לשלב בתעסוקה, זה משהו שהוא מאוד מספק ונותן לי להרגיש תחושה שזו עבודה, ולא לא רק תחושה, זו עובדתית. זו עבודה ממש משמעותית, בעלת עובדות בשטח והשפעת רבת מימדים על הצעירים ואני חושבת באופן כללי על החברה. אני חאלד אבו מדיגה מרעד, אח מספח בביון סרוקה. למדתי בירדן, עשיתי התנסות בארצות הברית ואז חזרתי לכאן. בירדן זה חונים קצת שונים מכאן. כאן יש לך את המשפחה, את כל החברים. בירדן אתה הולך לאוניברסיטה, לומד וחוזר הביתה, מכין שיעורים. זה החיים שלנו. שם אני אהבתי את האנשים. למה? באוניברסיטה יש פה בכל העולם. אתה מנסה גם דתות אחרות להכיר, אנשים אחרים, פילוסופיה אחרת לאנשים, מחשבות גם. כאילו, זה אוניברסיטה, כמעט בין 50 אלף סטודנטים. יושבים, שוחחים, זה כיף גם. אני אוהב את העבודה במיון, עם האתגרים שיש לנו כאח. עם כל האומץ, ההחלטות הקשות, ההחלטות המהירות, הטיפול המהיר לחולים, וגם את כל האומץ ששנה במיון, מנסים להיות כמה שיותר סבלנים, נותנים את הכל הנשמה בשביל החולים. מי שחולה בא לכאן, הוא סובל, כמה שיותר אנחנו עוזרים לו, באים למיון בכיף, לעבוד. נכון, לפעמים יש לחץ המיון, אתה מנסה לתת את המקסימום כמה שיותר, אפילו שיש הרבה חולים, כיף לעבוד כאן, תרגענו ללחץ, תרגענו ל... אם אני אגיד לך כאילו בפרוש, אין לחץ, אנחנו לא מרגישים שעבדנו. אנחנו חיים בזה, כאילו ערבים עם יהודים וגם כאילו כל אחד עוזר לשני, בכל זאת. אנחנו כאן בשביל כולם, במיון, נותנים את הנשמה, את הכל, את עבודה, כמה שמותן להקל כאבים, זה יהודי, ערבי, פלסטיני. אין ערבי, אין יהודי, כולנו צוות אחד. שמי פאדי מסמרה, אני עובד תקופה די ארוכה עכשיו במועצה האזורית לכפרים הבלתי מוכרים. מועצה האזורית היא עמותה שעניינה ייצוג הקהילה הערבית בנגב בכל הקשור לסוגיה של הכפרים הבלתי מוכרים. אני תושב העיר רהט, סיימתי לימודים במכללת ספיר. יש לי תואר בעבודה סוציאלית ואני מתכוון עכשיו להתחיל ללמוד לעוד תואר באוניברסיטה. אני בחרתי להתחיל להתעסק בעניין של, בעניין היותר, היותר חברתי, אם תרצה גם פוליטי, מכיוון שאני כאדם קודם כל, אינני יכול להיות עם מצפון שקט כאשר אני רואה חוסר צדק. ואינני יכול לשבת בחיבוק ידיים כאשר המצוי ביום יום של האדם שונה לחלוטין ממה שהממסד מציג את עצמו או מציג בפני העולם. אני לא יודע אם יצא לך אי פעם לצפות בהריסת בית. תראה, הריסת בית זו טראומה רצינית מאוד, גם לאדם שהוא בעל הבית ולמשפחה שלו, וגם לאדם אפילו שמסתכל בחוץ, שזה לא שייך לו. לראות הריסה של בית, זה לראות הרס של חיים. האמת, מרוב שראיתי הריסות בתים בארבע השנים האחרונות, אני כבר לא זוכר איזה הריסה זאת הייתה. אבל כל ההריסות דומות. כל ההריסות, יש בהם כאב, יש בהם בכי, ויש בהם כעס, ויש בהם שברון לב, ויש בהם גם הרבה מאוד שאלות על מי אני פה? מי אני פה? האם אני האזרח השווה כמו כולם, או שאני אזרח דרגה ג' או פחות חשוב? אם יש סיפוק שאני רואה אותו קורה ומשמח אותי מאוד בשנים האחרונות, זה הדור החדש. זה הדור החדש
שכל כך חפץ חיים, שכל כך רוצה להצליח, למרות כל התנאים הקשים שהוא חי בהם. אתה רואה דור שלם שיודע ומבין שהעתיד שלו הוא בהשכלה, שהולך ללמוד, וכנגד כל הסיכויים, כנגד כל הסיכויים, הוא עוד מצליח. זו התקווה שלי כבן הקהילה. אני אברהים אל-סייד, תושב היישוב חורה, בן 31, נשוי ואב לשניים, סטודנט לגיאוגרפיה, אדם וסביבה, בוגר מרכז מנדל למנהיגות בנגב, מנהיגות שמכשירה אנשים למנהיגות מקומית בתוך היישובים הבדואים. חורה נחשבת אחד היישובים הכי טובים היום בין היישובים הבדואים בנגב. חורה בעשור האחרון קיבלה תנופה של פיתוח כלכלי וחינוכי, מה שלא היה לפני זה. המנהיגות המקומית בחורה היום דוגלת ברמת החיים והחינוך בתוך היישוב, על מנת לטפח את רמת החיים ולהיות חלק מהחברה הישראלית. אנחנו צריכים לקחת אחריות על עצמנו ולדרוש מקבלי החלטות, מהמדינה, ולתבוע מהם את הזכויות שלנו על מנת לאפשר ושיהיה לנו יותר חיים נורמליים, כמו שאר היישובים השכנים שלנו. ניקח את היישוב ירוחם. ירוחם שהוא היום מונה כ-10,000 נפשות, פחות מחורה ב-7,000 נפשות. יש שם רמת פיתוח אדירה, יש שם רמת בנייה, פיתוח, השקעה כלכלית מהמדינה שלא רואים אותה ביישובים בדואים אחרים. אני אישית לא כל כך מאשים את המדינה במה שקורה, נכון שיש לה את החלק שלה, אבל איפה המקום שלנו, אנחנו כתושבי המקום, כצעירים, מה עשינו עד היום על מנת לשפר את המצב? ניקח דוגמה את מועצת הנגב, ולפני זה פרלמנט צעירי הנגב, שהיינו חבורה של צעירים מכל הנגב, ערבים ויהודים, מגיעים למשרדי ממשלה ויושבים עם מקבלי החלטות, מנסים להשפיע בכל מיני דברים. הסיפוק הזה שאני נמצא במקום שנותן לך מענה להיות חלק מהדבר שקורה, להיות חלק מההשפעה, להיות חלק ממקבלי החלטות, להשפיע על המדיניות הקיימת ולתבוע זכויות ולהיות ממש להיות חלק מההחלטות שמתקבלות כל יום. אני לא רידה לי, מן כפר יסיף בשמל, בתעלם בביל סבע, בתעלם סיאסי, תסלות ועלם נסע, עמרי 21 סני, וחלייאן בס בתעלם ובשתגל נדלי. אוקיי, בוא אדר אקול לך אנו אנא בלמחבל بالفاكولتي وين بتعلم انا الوحيد العربي بجيلي فاليحس نفسه بين انك تكون عربي بين 150 واحد يهودي نفس اليحس بين انك انت تكون باقليه والدوله هي يهوديه انه سنه اولى كانت صعبه انه انا لحالي دائما اللغه مش كثير كانت منيحه ف انه كل شيء بالعبراني ولازم تجاوب بالعبراني ولازم تحكي ولازم يكون عندك لغه منيحه عشان يقدر يفهم فكان الاشي شوي صعب بس بعدين قربت منهن وعرفت كيف ممكن اكون اصحاب معهن وين بتعلم ما عنديش اصحاب عرب عندي اصحاب كلهم يهود ما عنديش مشكله يعني ما عندي شيء بالعكس عندي كثير اصحاب يهود احنا عندنا العيله كلها شيوعيه جبهويه وانا بامن بالعيش المشترك بالدوك يوم بدولتين لشعبين وبما انه احنا موجودين عرب ويهود بالدوله فمفروض انه نتاقلم مع بعض نحاول نعيش مع بعض بسلام. واحد على الاحد هو بروجكت اللي باللقاءات بين طلاب عرب لبين طلاب يهود بيكون طالب عربي قاعد عقبال طالب واحد يهودي اللي هو بيكون في محادثه بين واحد على واحد اللي فيش فيها تاثير لاي طرف ثاني اسئله من اليوم يوم مثلا شو بيعني لك انك انت كعربي شو بيعني لك انك انت تتعلم بجامعه اسمها بنغريون واليهود بالنسبه لهم هذا الشيء كثير طبيعي بس بالنسبه للعربي انه لا بنغريون هو المؤسس الدوله نتقبل البعض على انه احنا بني ادمين مش على انه احنا عرب ويهود אני עומר אבו לג'ה, אני בן 22, לומד הנדסת בניין שנה שלישית באוניברסיטת בן גוריון שבבאר שבע,
אני מכפר שעב שבצפון, ליד כרמיאל, אזור משגב. אז אני בחרתי למקצוע הזה כי אני אוהב אותו קודם כל ורוצה להיות מהנדס בניין. פשוט אני עובר בשטח, רואה שזאת עבודה מעניינת וזה, ומבוא הכל להתחיל. ויש שונה בין בו לשעב, כי בו יש חיים אחרים, בו יש אווירה סטודנטית, יש פעילויות אחרי צהריים, גם ביום, גם בזה. זה מה שאין לנו נגיד בשעב. כן, בו באר שבע יש לי מלא חברים שהכרתי אותם בו באר שבע, גם ערבים, גם יהודים. יהודים, כאילו, הכרתי אותם מהלימודים או מהעבודה, שאני עובד באגודת הסטודנטים. אבל עדיין, המקור זה שעב, אז אני אוהב לחזור תמיד. אני אוהב בשעב את, נגיד, החברה, ההורים, השכנים, החברים. יש מה לעשות, יש שם אנשים שאתה אוהב אותם והם אוהבים אותך בחזרה. פשוט אני רוצה שכל הצעירים יחשבו רק על לימודים, ללמוד וזה, במקום כאילו, נגיד, ללכת רק לעבודה פיזית וזה, ואז זה מתגלגל גם לאלימות, גם לא יודע מה. אז רוב הצעירים אצלנו ביישוב הולכים אחרי תיכון לעבוד, או כאילו, מנסים רק למצוא עבודה ופרנסה. במקום לחשוב יותר על לימודים, על להתקדם מבחינה אקדמית וזה, שבתכלס זה מה שיעזור לנו להתקדם כחברה. שמי אזברגה רוסון, אני במקור מהצפון, מכפר טובא זנגריה. עברתי לדרום לפני 16 שנה. התחלתי מיד לעבוד כאן בסורוקה במיון, ונשארתי במיון עד הרגע הזה. יש לי 4 בנות מקסימות. אני גרה ברהט. בהתחלה גרתי זה 2-3 שנים בערך בבאר שבע, ואחרי זה בנינו בית ברהט ועברנו לשם. התחלתי לעבוד כאן בסורוקה לפני 16 שנה, אחרי זה התקדמתי לאחראית חדר טראומה כאן במשך שנה, אחרי זה סגנית של אחות אחראית במיון. אני באה לעבוד כל פעם כאילו מחדש כאן ונפעמת מחדש, וכיף לי בעבודה עם כל הקשיים. וכשאני מדברת על הקשיים, זה כל מיני, אם זה מבחינת עומס של מטופלים, אם זה מבחינת חוסר צוות, אם זה מבחינת סתם משמרת קשה. אבל זה מסתיים, הולכים הביתה ומתחילים עוד יום חדש. אחרי שאני חוזרת הביתה, יש לי את המשפחה שלי, את הנסיכות שלי בבית, אז מתחילים עם המשפחה. ממשיכים את היום, אבל מתחילים אותו עם המשפחה. אז כמו כל אמא, כן לבשל וכן לגדל וכן לחנך וכן לשבת על שיעורי בית וכן קלחות וככה חיים. בעוד 10 שנים, בוא נגיד, אני רוצה שכן המון דברים ישתנו ברהט. למשל, אני אתן דוגמה, סתם חוגים ברהט, שהבנות שלי רצו ללכת לכיוון המוזיקה ולנגן, אז כן הייתי חייבת לקחת עוד זמן מהזמן שלי ולהביא אותם לבאר שבע כדי להשתתף בחוגים. גם כן אני זוכרת שהיו קטנות, גם כן רצו בלט, שזה לא היה ברהט, אז גם כן הלכתי ללהבים. אז כל הזמן אני מחפשת כאילו מסביב לרהט דברים שאני צריכה אותם וצרכים שהבנות שלי מבקשות. אם זה מקובל שאישה תצא פשוט ברחוב בשביל לעשות ספורט או ללכת ברגל ולשבת בבית קפה, אין דבר כזה. יש בתי קפה לגברים ברהט. אם אני רוצה לשבת בבית קפה, אני הולכת לבאר שבע. למשל, הנה, עכשיו יש לי דייט עם חברה שלי, ואני כאן לבית קפה. זה לא קורה ברהט. אני מקווה בעוד 10 שנים, כן, אפשר באמת לצאת ולשבת בבית קפה, לשתות איזה נס, איזה קפה, בכיף כזה. אני אחברי סאלח מן קריית מוסמוס. بتعلم دراسات شرق اوسط وتاريخ في جامعه بير السبع. قريه مصمص معروفه بانها هي قريه الشاعر راشد حسين احد شعراء المقاومه. الوضع في القرى العربيه هو وضع ماساوي اللي احنا موجودين في اليوم، من سوء الخوارط الهيكليه، من ضيق الخوارط الهيكليه، او كان من سوء البنيه التحتيه الموجوده في القرى العربيه. بالاضافه لهي احنا اليوم بنعاني من شغلتين داخل القرى العربيه. الشغله الاولى هي قضيه الميزانيات غير متوفره بشكل 100% للمجالس المحليه، بالاضافه لقضايا اجتماعيه اللي احنا موجودين فيها مثل قضايا العنف وقضايا اخرى موجوده داخل المجتمع. فمؤسف جدا انه احنا اليوم نوصل لهي الدرجه مجتمعنا العربي
مهم جدا انه احنا نعيد بلوره افكارنا ونعيد وقف هاي اعمال العنف الموجوده، ان كان بالاسلحه ان كان بالقتل او العنف ضد المراه وكل هاي القضايا الموجوده داخل المجتمع. طبيعي اليوم العنصريه هي شكل من اشكال اليمين الموجود في الحكم، هو اللي فرض هاي السيطره على هاي السيطره العقليه على الجماهير. يعني احد القصص اللي مريت فيها بالعنصريه انه كنا ندور يوم على دراء، وخلال اتصالنا بصاحب دراء انه في امكانيه ارجع لكم، بتقدر انتم عرب احنا عرب، طب برجع لكم. ولحد الان احنا بنستنى اتصال منه يرجع لنا على اساس انه احنا بدنا ناخذ دراء، وللاسف ما رجعش واخذنا دراء وعايشين احنا اليوم. تمنياتي في السنوات القادمه انه يعم السلام وعم المساواة في العالم، وتسقط حكومة اليمين اللي هي داعمة للاحتلال، ويأخذ الشعب الفلسطيني حق تقرير المصير وبناء دولة الفلسطينية على حدود 67. أنا عزيز العطوري كفر العراكيب، أنا ولدتي بو بكفر عزي، قدلتي تحتنتي إبيتي يلديم العلام بكفر العراكيب. מתוך 573 נפשות לא היה לנו מובטל אחד, כולם עובדים וכולם עובדי חקלאות. היה לנו 4,500 עץ לכל הכפר, והיינו מייצרים שמן זית, ליטר וחצי יצא לנו ממוצע ב-2009 לכל עץ, זה הרבה כסף. אחרי שהרסו את הכפר הזה ב-27 ל-7, 2010, כל הדברים האלו התעדו ונהפך הרוב המוחלט של אנשים למובטלים. ועכשיו במדיה הישראלית אומרים לך, הערבים, הבדואים בנגב הם אחוז האבטלה הכי גבוה. ריבונו של העולם, מה זה, איפה המדיה? מי נתן להם להיות מובטלים? זה לא מקובל על הדעת שאני הבדואי קונה חלב גמלים מחוות הגמלים. מצד אחד, לוקחים לי את התרבות שלי, הורגים את התרבות שלי, מחרימים את הכבשים שלי, מחרימים את העזים שלי, מחרימים את הגמלים שלי, ואיפה לוקחים את זה? לחוות הגמלים. מייצרים חלב גמלים ומוכרים את זה לבדואים, ולומדים מהתרבות שלי ועושים עסקים מהתרבות שלי ליהודי הזה הגזען. תאר לעצמך, אני הבדואי, אני ערבי, אני הפלסטיני, אני שגר בדרום, אני אוכל את זה, את המלוכיה. היהודים לא אוכלים את המלוכיה. היום זורעים את המלוכיה הזאת באזורים חקלאיים של יהודים. מי זורע את המלוכיה? הבדואי. מי אוסף את המלוכיה? הבדואי. מי, לאן מוכרים את המלוכיה הזאת? לבדואי. לפני 2010, הבן שלי זכה להשתמש עם האינטרנט ועם הלפטופ. היום אין לו לפטופ. היום הוא לא משתמש עם האינטרנט, אין לו מחשב נייד. אבל לפני 6 שנים כאחורה, היה לו נייד. למה? לאבא שלו היה פרנסה ועבודה ויכול לספק לו את כל הדברים. 2010 היה לו ספרייה כמו כל ילד נורמלי, והיה עושה שיעורי בית. היום הוא עושה שיעורי בית פה בשק. אני משלם פה מחיר כבד מאוד על הזהות שלי ועל הזכות שלי ועל אדמה שלי, אבל אני מרגיש בפנים נוח. אני מרגיש שאני בן אדם חי. אני לא יסכים לכל הדברים שהם עושים. אני לא אסכים שאני אתגרש מהאדמות שלי, אני אשאר פה. דוקטור עוואד אבו פריח מאל-עראקיב רהט. אני דוקטור לכימיה, ראש המחלקה לביוטכנולוגיה במכללת ספיר. אני פעיל חברתי, גם עמותת אל-עראקיב. אני נשוי, 9 ילדים. ב-95, כשסיימתי דוקטורט, הייתי צריך לעבוד בחברת תרופות, ואז הייתי צריך אינטרנט, חשמל, מים. קניתי אדמה ברהט ובניתי בית ברהט, כי לא היו מקבלים אותי לעבודה אם לא היה לי את הפסיליטיז שצריך כדי להיות עובד בתוך חברת תרופות. אל-עראקיב זה האדמה שלנו במקור, וזה החיים שלנו באל-עראקיב. יש בית קברות באל-עראקיב, סבא שלי קבור באל-עראקיב, סבתא שלי, סבתות שלי, וגם אח שלי, וגם אבא שלי, סבא שלי, כל המשפחה שלי באמת קבורים באל-עראקיב. אני גם אמרתי לכולם, לא חשוב איפה אני אלך לעולמי, איפה אני אמות, אני רוצה שיחזירו את הגופה שלי לאל-עראקיב, יקברו אותי באל-עראקיב, איפה שם ליד אבא שלי וליד האדמות המקוריות שלנו. בהתנתקות מעזה, הייתי ראש מחלקה, והיו שני סטודנטים שלי שהתנתקו.
מעזה, באו וסיפרו לי על הסיפור של הריסת הבית שלהם, ואני לא אשכח את זה בחיים שלי, אמרו לי, היום אנחנו מרגישים מה שאתם מרגישים בתוך היישוב שלכם בלערקיב, שהרסו את הלערקיב, איך חייתם, ואנחנו עכשיו מרגישים איך אנחנו חיינו. אני מאוד עזרתי להם, אפילו, אתה יודע, לפנים מסורת הדין, לקבל עוד מבחן ועוד מבחן ועוד עזרה, הם סיימו את התואר שלהם בכבוד, שלחו לי מכתבי תודה, ואני חושב שהם אמרו את זה, אם לא אתה היית ראש המחלקה שלנו, אנחנו לא היינו מצליחים לסיים את התואר שלנו ולעבוד בכבוד, כי אתה ידעת מה אנחנו מרגישים, כי אתה עברת את זה על בשרך. انا اسمي وضحى لواشلي انا عايشه في قريه غير معترف فيها موجوده جنب قريه مولدا انا بشتغل معلمه بستان لعشر سنين البستان اللي بشتغل فيه بعيد كمان عن المكان السكن بنواجه كثير مشاكل يعني بالنسبه للكفر اللي احنا موجودين فيه القريه في نفس القريه انا كبرت فيها ودرست فيها من نفس المنطقه كمان في وقتها كان ما في مواصلات كنت بمشي على رجل وكان في يعني كثير من فصل الصيف والشتاء كان بنضطر نغيب او نضطر نتاخر عن المدرسه بسبب الطرق اللي مش المؤديه للمدرسه اللي هي مش مناسبه للسيارات تعلمت في كلية أحفا بجنب القسطينة وين قرية ملخي قل راخ اخترت الموضوع هذا لأن قبل ما أتعلم اشتغلت في المجال هذا في مساعدة للبستان ولقيت أنه سهل يعني أني أتعامل مع الأولاد في الجيل هذا الأهم شيء يتغير هي التعليم بالنسبة للأطفال يكون عندهم مراكز تعليمية قريبة للأولاد ولا لقضاء احتياجاتهم الأساسية للأولاد والطرق يكون مضبوطة عشان الأولاد يمشوا ويجوا على البساتين بشكل إيجابي أو بدون مشاكل في فصل الشتاء خدمات أساسية من المي والكهرب والبناء وهذا أكثر شيء يعني اللي هو نتمنى يعني يكون موجود عندنا وعند الناس اللي موجودين في القرية ككل يعني מודדות, שיעור הבטלה ברבעון הראשון של 2008 ירד. את אותם תקנונים, ואין בהם שום גזענות, שאומרים, לא ביישוב שלנו.